אנחנו נמצאים כאן מאולפני גלי צהל, התקבצו כאן מפגינים בכדי למחות על שידור תוכנית רדיו של גלי צהל מההתנחלות סוסיה. הם מעידים על הקשר והצגת והנורמליזציה של המתנחלים, ותוך התעלמות טוטלית ממאבקם של תושבי סוסיה נגד צווי הריסה שהופקו נגדם. הון! שלטון! משרד הביטחון! הון! באתי לפה היום משתי סיבות עיקריות. הסיבה הראשונה בעצם לעלות קצת למודעות ולמחות גם בתוך שטחי ישראל על כל הסיפור של סוסיה הפלסטינית, כפר שנמצא בשטחי C, שעומד להיהרס או יש צווי הריסה לכפר כבר בפעם החמישית. היום אנחנו נמצאים פה מול גלץ, מכיוון שגלי צהל החליטו לקיים את התוכנית השבועית שלהם, מסע קיץ של גלץ, בהתנחלות סוסיה מכל המקומות. היום אנחנו רואים דוגמה ספציפית לאיך תחנת רדיו יכולה לטשטש ולהעלים את האלימות ולנרמל את הכיבוש. על ידי זה שהם הולכים לעשות איזושהי תוכנית, מגזין, כתבת צבע, משהו כזה קליל ונחמד, על התנחלות ששום דבר בקיום שלה, במקום שבו היא נמצאת, הוא לא תקין. גלץ נמנעים מלדווח ומלדבר על הסיפור של סוסיה הפלסטינית, ובוחרים לעשות תוכנית תרבותית, כאילו נורמלית, על ההתנחלות, ובזה בעצם הם מחבסים ומנרמלים גם את הכיבוש, אבל גם ספציפית את הסיפור של סוסיה ואת מה שקורה בשטחי C והניסיון לטיהור האתני. סוסיה, אותה מהפכה! יופו, סוסיה, אותה מהפכה! כנראה החבר'ה מגלי צהל לא יודעים לקשר אחד פוס אחד שהערבים הפלסטינים שמצאים פה ביפו והפלסטינים שחיים בגדה המערבית או בגזה, זה אותו עם בעצם. זה אותו עם, אז בעצם לא רק שהם הגיעו ליפו ולקחו את האדמות של יפו ויושבים באמצע לב יפו, הם גם נותנים לגיטימציה בכל מה שהפשעים שעושים נגד אחים שלנו בגדה המערבית ובעזה. אנחנו הגענו פה היום, התאספנו, כדי להפגין נוכחות והתנגדות גם לפשעים בכפרים הפלסטינים, גם בשטחי C, שנהרסים בקלות רבה, וברור בקהל הישראלי, שמדברים על צדק חברתי, לא מתכוונים על הצדק לכולם, מתכוונים על צדק לחלק מהאנשים ולא לכל האנשים, לצערי הרב. המדינה לא אזרחי, זה לא